לא, זה מעניין אותי. איזה עוד הופעות מהגיהנום הכנת לנו? שינוי נושא, יפה, לא, אבל בואו נצלול, כן. אורי, כשזה יהיה אנחנו, זה לא יקרה, הוא לא ימשוך אותנו ככה. אני יודע, נכון. הוא מעכב אותנו תקופה, וזה יהיה לסוף. אתה פנוי מחר בערב? אני פנוי תמיד. אל תעשו את זה מול הפנים שלי, אל תזדנו מול הפנים שלי, אני מצטער, סליחה, אבל קצת, חכו שאני אצא מהחדר. אבל אוקיי, הופעות מהגיהנום. עוד הופעה מהגיהנום שיש לי, כאילו באמת יש, עם מלא הופעות, אתה יודע, כאילו מהתיכון הייתי מנגן בכזה בתי קפה בערב, כאילו זה היה, אז כאילו, שאוכלים לי פסטה מול הפנים, זה ממש אני רגיל ולא, כזה אף אחד לא יודע, ואנחנו, החלק הכיף בזה שפשוט נורא משתפרים, כי אתה מתחיל לנסות דברים, ואתה עושה, משעמם לך, אתה צריך למשוך שירים עכשיו שיהיו רבע שעה, כדי, כי נגמר לך מה לנגן. אבל הופעה שאני זוכר, אחרי הצבא הייתה לי דקה בשם הסחורות, אוקיי? זה היה ממש הרכב רוק, זה היה בית ספר מטורף שלי, רצנו לדעתי 4 שנים או משהו, וגרנו בחדר חזרות, היינו 2 חזרות של 4 שעות כל שבוע, הופענו כמה שאפשר, עשינו כזה את כל הטעויות בדרך שאפשר על בשרנו, ו... זה טוב. כן, אחד ההרכבים שבדיעבד נתן לי הכי הרבה בעיניי, כאילו בגריינדינג של, אתה יודע, לחפור, כן. לחרוש, חדר חזרות ואינטריגות ושל להקה ואיך מקבלים החלטה וכל הטעויות שאפשר בהופעות. והיה לנו אירוע שהיה ממש ביג מבחינתנו, והזמינו אותנו לנגן ביום הסטודנט של תל חי, בצפון הרחוק. זה היה עצום מבחינתנו, היה להם במת אינדי, שכמובן אנחנו היינו מיועדים לה, לא היה שום, אני חושב שזה היה בחינם, אולי דלק כזה בחזירים, ולא היה לנו דרך לחזור, אז לא דאגו כמובן, כאילו לא היה משהו לישון, וזה, פתחנו אוהל, זה סוף הסיפור, שפתחנו אוהל באיזה חורשה שם, וישנו כאילו. אשכרה. גדול. ויצאנו, לצפון, אני חושב שזה היום 50, הפקקים של 50, והנסיעה הייתה הרשעות, זה היה פשוט לא נורמלי, ואחד החבר'ה גם החליט שהוא אבו עלי כזה, וכן, זוכר את האזור הזה מהצבא, תאמין לי, כך פה ימינה, העריך לנו את הדרך בעוד איזה משהו מוגזם, בעוד איזה 1:20, אתה יודע שהווייז כאילו, סז לך, אתה לא מאמין, ואין פנייה עכשיו חזרה, וגם חשבנו, אנחנו מאחרים פה בענק, כאילו משהו לא יקרה. הגענו בסופו של דבר אחרי אין סוף שעות, נראה לי שזה גן הפקן, קראו למקום הזה. ראינו שזה יום הסטודנט, זה ביג וזה ממש מושקע, ומלא אנשים, ורצנו לבמה שלנו, בקטע של כזה, אנחנו מספיקים, סורי, אנחנו בול, כאילו על הדקה, ואז אמרו, חבר'ה, יש עיכוב של 3 שעות, הכל טוב. ואז לרגע אמרנו, פוף, הכל טוב. ואז אחר כך אמרנו, עוד 3 שעות, וואו, הכל רע, מאוד. וחיכינו וחיכינו וחיכינו, והתעייפנו והיינו רעבים, והכל קרה, וסוף סוף הגיעה השעה, ועלינו לבמת האינדי, באמת באים לתת הכל, את כל אם קודם שמעתם שבאגרסיות אנחנו מפרקים כנפיים, אז תחשבו פה מה היה, רצינו כאילו להתפרע. ואיך שאנחנו מנגנים את הצליל הראשון, של השיר הראשון שלנו, מהבמה הגדולה, מתחיל לבקוע מהספיקרים, הדג נחש עלו בווליום, בווליום באמת, פי 40 מאיתנו, פשוט לא שמע, אז זה הסאונדטריק שלי, אני שומע מול אוזניים שלי את, וזה לא מזיז לאף אחד התחת, כזה בווליום של, אתה יודע, לא שומע מה אני מנגן, שומע הדג. ומה שאני רואה, זה את כל הקהל שמולי מסתובב בריקוד מתוזמן, ומתחיל לצעוד לכיוון הדג נחש, ופשוט... נשארנו באמת לבד, אני חושב שהיחידים שנשארו לראות אותנו, ואתה יודע, לראות להקת רוק אנונימית, ולא את הדג נחש, היו הלהקה הבאה בתור, או אלה שירדו בדיוק, והמשכנו בכל הכוח, זאת אומרת, ממש כשאתה, כאילו, זה קצת כיף, זה קצת מזכיר את הקודם, אבל פה הגריינדינג היה על הבמה, אתה כאילו, מסתכל אחד על השני, כמו כזה חדר כושר, אתה יודע, של תן, לא מפסיקים, נותנים הכל, ננצח, כאילו, תפרוט יותר חזק, אנחנו ננצח אותם. אז ממש נתנו הכל מול 3 אנשים, 4 אנשים, אולי היה עוד איזה 3, אתם יודעים, שהם כאילו,
קולה מדי בשביל לאור הדג נחש כמו כולם, אז הם דווקא רצו לראות את הלהקה שלנו. רצו להיות היפסטרים. ומה שעוד זכור לי מהסיפור הזה, זה אני לא זוכר, הסאונדמן שלנו, אני חושב, שמע את המנהל של הלהקה שהייתה לפנינו, שדי נתן להם בראש, ונתן אותנו כדוגמה של תראו אותם. תראו אותם, תראו מה זה. הם לא מפסיקים, הם נותנים, הם פה להישאר. סחורות, יו. הסחורות. יש ספוטיפיי? אין ספוטיפיי, יש יוטיוב. סאונדקלאוד. היה לנו שני איפיז שהשני ביניהם ממש מגניב בעיניי, אפילו יש שם אירוח של פלד. אירוח של פלד, מעניין אם הוא זוכר את זה. כנראה שלא, אבל אני חייב להגיד לך שבפרק עם שענן סטריט, אז אני רוצה להפתיע אותך פה, אבל הוא אמר שהייתה לו הופעה מהגיהנום, שהוא הופיע ביום הסטודנט, במכללת תל חי. הייתה להקת רוק מאוד איזוטרית, שהפריע להם כל ההופעה, וזה הרס לו לגמרי את החוויה. שמעתי, הוא אמר, הבסיס, לא הצלחתי להוריד ממנו את העיניים. אמר, אלוהים ישמור, אני לא הצלחתי להתרכז. לא, אבל קודם כל, אחי, אני חושב שזה, אני אוהב את הסיפור הזה יותר מהסיפור הקודם אפילו. בקטע של רמת הקושי? רמת החומרה? בקטע שאני חושב שיש פה, כן, אני חושב שיש פה יותר גריטי, כאילו, כי בסופו של דבר, תחשוב על זה כמה אחר אכלתם, אתם נסעתם, שאתה צעיר, ואתה מוזיקאי קטן, זה הכי בעסק, כי אתה נוסע, כי תמיד האכזבה היא הרבה יותר גדולה מהציפייה. כי אתה אומר לעצמך, היום הסטודנט, וואו. אז אתה מגיע. אתה גורם לי לחשוב שלא סיפרתי כמו שצריך את הסיפור הראשון. לא, הוא היה סיפור טוב. אני אגיד לך רגע שאובייקטיבית, בתור מי שחווה את שני האירועים, האירוע שהרגע סיפרתי עם הסחורות בתל חי, היה הופעה קשוחה, אבל אתה יודע, אנחנו בתל חי, אנחנו גם באווירה של, בואנה, נותנים לנו בירות, איזה כיף, וכאילו, טיול חבר'ה וישנים באוהל, ויאללה, רוק אנד רול, הכל רומנטי. והסיפור הראשון עם ג'ימבו באילת, שימו לב גם איך הלכתי על שתי קצוות הארץ. אתם רואים את ה... הופה, בואנה. שתי קצוות. יפה. כן, זה, אף אחד מהסיפורים לא אמיתי, בניתי את זה, אבל בתמה, סתם. אז אלה תשאיר אותי מצולק לחיים, ומתל חי אני דווקא זוכר את זה כחוויה, תראה אותנו.